ברוכים הבאים לעוד פרק של גאנגס אוף בום, חברים. ברוכים הבאים לעוד פרק של גאנגס אוף בום. כמו שאתם יודעים, התחלנו לדבר בחלק מהפרקים, כדי שלא תשתעממו לנו. 3, 2, 1, go. כן, כמו שאמרתי, התחלנו לדבר בחלק מהפרקים, שלא תשתעממו. אז תהנו. אני יודע שהולכים לבוא לפה כמה, אז אני כבר אתחיל את הרימון ישר לשם. אתה תלך, אני פה, אתה תלך. אנחנו הולכים להוביל. לא, אנחנו לא הולכים להוביל. או, לוקחים לנו את זה, לא רדית עליהם, לוקחים לנו את זה. אני אגיד לכם מה הם עושים, הם חכמים משתלטים והולכים לשער. חושבים שאני איתם בעל. בינתיים, איי בבי שלנו, יש לנו יתרון. אני הולך לסי. אנחנו הולכים לנצח אותם, זה יהיה קל. זה המשחקים האלו שאתה אומר, אם הם משתלטים אתה מפסיד. הם שומרים על סי כל כך טוב, אני לא יודע למה. וזה מסוכן מאוד. פי שלנו. תהיה איתי פה. אני הולך לסי. שמצי, קפיצו לי, סי שלי. אני תמיד קיבלתי סי, בכל משחק. לא קיבלתי רבי, רק סי, אני לוזר. סלו. אנחנו מובילים. נראה, נשאר בסי קצת. טוב, נראה לי שאני לא אשאר בסי, הרבה זמן. אבל עדיין הם לא מובילים עלינו. כמה רגעות יש לי? 2 רק, טוב, זה יותר להשתלט משהו לרוג. אוי, הם באים עלינו מאחורה כבר, הם מנסים כל דרך לנצח. חברים, לא, לא, אל תוותרו. בואו, בואו, לסי, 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 אני בא איתך, סי, סי, סי. A, B, C. A, B, C. אתם בטוח, אנחנו מבינים. אני רוצה לראות אם עכשיו הרוג אותו לו. אם הרוג אותו לו. אין פה אף אחד. אני לוקח לו גם את זה. מה? חברים. מה הולך פה? וואו, איזה הבלה זו הייתה. הוא הקפיץ לי את תאים אמא שלי. בוא נחליף את זה. ניצחנו. ווין, בקטנה. בקטנה חברים, זה בקטנה וזה בקטנה. מה יצא לנו? אין לו מעניין.
טוב, אוקיי חברים, אנחנו נתראה בסרטון הבא, אז יאללה. ביי.